ערב טוב, שלום, שלום לכם וגם לכן, וערב טוב, אלה כותרות העולם היום. 8 ימים לבחירות בארצות הברית, אם אכן יעזוב טראמפ את הבית הלבן בינואר הקרוב, מה בכל זאת ישיר אחריו, והאם חלק מהתשובה לשאלה הזאת קשור להצבעה הלילה בסנאט על מינויה של אמי קוני ברט לבית המשפט העליון. האפיפיור פרנציסקוס שוב מוכיח כי הוא נושא את דגל הליברליות בכנסייה, הפעם בדמות מינוים של קרדינלים חדשים, אחד מהם הקרדינל האמריקני השחרור הראשון. איזו מורשת מבקש פרנציסקוס להשאיר אחריו, ואיך משקפים המינויים החדשים שלו את העולם הקתולי המשתנה. וגם, האם העימות בין נשיא צרפת למוסלמים מגיע גם למגרש הכדורגל? כוכב נבחרת צרפת, פול פוגבה, מכחיש דיווחים כי הוא עומד לעזוב את הנבחרת בתור מחאה, אבל האם המתח בין השחקנים המוסלמים לבין המדינה שאותה הם מייצגים מגיע עכשיו לנקודת רתיחה? שלום, מיד נהיה עם כל הסיפורים האלה, אבל לפני הכל קצת חדשות מעודדות, צריך לומר, שמגיעות מהירח. כן, שלום, ממש ככה. שלום, מיכל. תראי, יש מים על הירח כנראה. זאת הכותרת שמגיעה ממש בדקות האחרונות מנאסה. הם מפרסמים הודעה שמאשרת בפעם הראשונה שהם הצליחו למצוא מולקולות זהות למולקולות של מים בצד המואר של הירח. הם מסייגים ואומרים שהם לא יודעים אם אפשר להשתמש במים האלה בתור משאב חיוני, אבל כן אומרים, לפחות בהודעה שלהם, שאולי אפילו אסטרונאוטים יוכלו להשתמש בהם כדי להרוות את צמאונם או כדי להישאר לא מיובשים. שוב, זאת הודעה שהתקבלה ממש בדקות האחרונות, אז אנחנו מנסים לפענח אותה ולהבין מה זה אומר. אז זו הודעה אבל... של נאסה שבעצם אסטרונאוטים הצליחו להרוות את עצמם בעזרת מים שנמצאו על הירח. הם בעיקר פשוט מאשרים בפעם הראשונה שיש כן. מים על הירח, שהם הצליחו למצוא את המולקולות, וזאת התקדמות משמעותית כחלק מהפרויקט ארטמיס שאמור להנחית בני אדם נוספים על הירח כדי להמשיך ולחקור כמה יכולים להתקיים שם חיים. עוד ממצא מאוד מעניין שהם מצאו שם זה שיכול להיות שיש אפילו, הם מצאו את המים על החלק המואר של הירח. הם אמרו שבחלק המוצל אולי אפילו יש מין גושים קטנים, גבישים קטנים יותר של קרח, קטנים יותר מגודל של פני, שיכול להיות נמצאים בצד המוצל. ועוד נקודה מעניינת שהם בעצם מגלים כאן בתגלית הזאת, זה שהמים בעצם אולי יכולים להיווצר לא רק במקום שהוא מוצל וחשוך יותר, אלא גם בצד המואר של הירח. של הירח. שזה יכול לתת איזושהי אינדיקציה לשאלה הגדולה, האם אנחנו יכולים באמת לקיים חיים על הירח, זה יכול לתת איזושהי אפשרות כזאת. כן, תראי, זה עוד צעד אחד. עכשיו הם הולכים להמשיך ולחקור, האם באמת אפשר להביא חיים, כאילו, לקיים חיים של בני אדם על הירח. אבל שוב, זו באמת פעם ראשונה שמוצאים כמות גדולה מאוד של מים בצד של הירח. אחרי שזיהו נוזלים מסוימים שם, תהו מה בדיוק זה אומר. עכשיו הם גם אומרים, מצאנו כמות גדולה של מים שהמולקולות פשוט תואמות למולקולות של מים. ולכן זה פשוט עוד צעד אחד שמקדם אותנו ליום הרחוק שבו את ואני נוכל לשבת ולנהל את השיחה הזאת על הירח. יש כאלה שכבר קנו חלקות, אז אולי להם יהיה יותר קל. מיירחלין עם חדשות מאוד מעניינות מהדקות האחרונות. תודה רבה. תודה. נצא עכשיו להפסקה קצרה, ואחריה, האם המתיחות בין הנשיא מקרון למוסלמים בצרפת מגיעה גם למגרש הכדורגל? נדבר על היחסים המורכבים שבין השחקנים המוסלמים למדינה שאותה הם מייצגים. העולם היום, כבר נשוב. התחזית בחסות. GRC, מרכז שיקום רפואי חדשני. טיפולים בליווי אישי בשילוב נופש בצימר בגליל. הביטחון שבחרנו בבית נכון. בית דיור מוגן, בית בלב, פתח תקווה. בחסות GRC, מרכז שיקום רפואי חדשני. טיפולים בליווי אישי בשילוב נופש בצימר בגליל. הביטחון שבחרנו בבית נכון. בית דיור מוגן, בית בלב, פתח תקווה. מה זה? סורים! כספי טנקים סורים בדרך אלינו, תוציא את כולם מהטנק, עכשיו! תגיד להם! לנטוש את הטנק, תתעורר! תוסמק, אתם חוטפים בגב!
שעת נעילה, סדרה חדשה. הערב בתשע ורבע, תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. זה מסע החיפוש הגדול ביותר בהיסטוריה של האנושות. יש אנשים שיודעים מה עלה בגורלו של רון? כן. זמן אמת, בעונה חדשה. מחר, אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. You guys okay this evening? All right. Israel, their people, the Jews, are better than all of us. They're better than all of us. And you need to accept that. A lot of people hate Israel, the Arab countries, and they want to drive them into the sea. But we know what, that God will not cast away his people. When Jesus said salvation is of the Jews, he was right. This is where, with the kids, where we start our indoctrination. I know that's a strong word to use, indoctrination, that it, it gets such a bad reputation. But that's where it starts. עד סוף העולם, במסגרת כאן דוקו, רביעי, אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות ביקיור לייזר, תאמינו לי, אתם תודו לי. כשהחושים חדים יותר, אתם טובים יותר. מכשירי שמיעה מבית אודיומדיק. פלס אקספרס, מסלול מהיר לחיים טובים, בריאים ומענים בפלס דיור מוגן. חזרנו. אנחנו ממשיכים וממשיכות בספירה לאחור. 8 ימים לבחירות בארצות הברית. לפי הסקרים, בינואר הקרוב יעזוב טראמפ את הבית הלבן. ואם זה יקרה, מה בכל זאת הוא ישיר אחריו? תשובה חלקית נקבל אולי בהצבעה שתיארך בסנאט האמריקני הלילה. שלום לשמואל רוזנר, מומחה לארצות הברית, המכון למדיניות העם היהודי, וגם פרשן כאן חדשות לבחירות בארצות הברית. שלום. שלום, שלום. אני מבין שהוא משאיר גם מים על הירח. אולי מסתבר, גם זה משהו. מורשת, כן, מורשת מפוארת. שמואל, הערב בעצם הסנאט יצביע על אישור המינוי של השופטת, של שופטת העליון אימי קוני ברט, מה שבעצם מטה את הכף מאוד לטובת השמרנים בבית המשפט העליון, 6-3 נקרא לזה ככה, וזאת אולי המורשת הכי גדולה שיכולה להיות לממשל טראמפ, גם אם הוא לא יזכה לעוד 4 שנים. נכון, שופטים ממונים לכל ימי חייהם. השופטת ברט היא בת 48, מכיוון שכולנו מאחלים לאריכות חיים, אז אפשר לומר שמדובר על עוד עשרות שנים שבהם היא תשפיע על המציאות האמריקאית. והנשיא טראמפ הצליח בקדנציה הראשונה שלו למנות 3 שופטים לבית המשפט העליון. הפעם האחרונה ששופט הצליח למנות כל כך הרבה שופטים בקדנציה ראשונה, שהייתה קדנציה אחת, הייתה בימיו של הרברט הובר, זה שנות ה-20. של המאה ה-20. אז בלי ספק, מינוי של 3 שופטים, קודם כל צריך מזל בשביל שזה יקרה, אבל טראמפ היה לו את המזל הזה, והוא הצליח גם לממש אותו ממש ברגע האחרון. כן, וזה קורה ממש הלילה בחצות שעוננו, אם אני זוכרת נכון, אישור המינוי. גם הרפובליקנים יודעים את מה שאנחנו אומרים עכשיו. בואו נראה את מיץ' מקונל. A lot of what we've done over the last 4 years will be undone sooner or later by the next election. They won't be able to do much about this for a long time to come. Fortunately for Judge Barrett and for our nation, history will remember what is already clear. The deficiency is with their judgment, not hers. טוב, רוזנר, בוא נלך רגע לתרחישים. נניח וערב הבחירות אנחנו רואים גל כחול. נשיא דמוקרט, סנאט דמוקרטי, קונגרס כולו דמוקרטי, בית הנבחרים דמוקרטי. בעצם תהיה להם אפשרות שלא הייתה קיימת לא לנשיא טראמפ וגם לא לנשיא אובמה, אם, אתה יודע, כל האפשרויות פתוחות, יכולים להעביר חוקים בקלי קלות. מה בעצם החשיבות של בית המשפט העליון במקרה הזה? עד כמה בית המשפט העליון יכול לחסום יוזמות כאלה? תראי, אפשרות כזאת הייתה דווקא גם לנשיא אובמה, למשל, כאשר בין 2008 ל-2010 היה קונגרס דמוקרטי, ואלה השנתיים שבהם הוא הצליח להעביר את חוק ביטוח הבריאות שלו. כן. זה בדיוק סוג החוק שאנחנו יכולים להבין ממנו
מה יכול לעשות רוב דמוקרטי כאשר יש נשיא וקונגרס אוהד? הם יכולים בעצם לקחת כל פיסת חקיקה שהם חפצים בה ולהעביר אותה דרך הצעה של הנשיא, אישור של בית הנבחרים ושל הסנאט, ואז המחסום האחרון הוא בעצם בית המשפט העליון. רק בית משפט עליון לעומתי מאוד שמרני הוא בית משפט שיכול לחסום חקיקה מהסוג הזה. הנשיא שהתמודד עם בעיה כזאת, אם לקרוא לזה בעיה, היה הנשיא פרנקלין רוזוולט בימי ה-New Deal. Mm-hmm. חלק גדול מהחקיקה שהוא ניסה להעביר נמנעה על ידי בית משפט שמרני, ורוזוולט בדיוק כמו הדמוקרטים היום שקל מהלכי חירום כדי בעצם לבטל את כוחו של בית המשפט העליון ולהפוך אותו לקצת פחות חזק וקצת פחות לאומתי. כן, אבל אתה יודע, אם עכשיו לצורך העניין באמת יש את אותו גל כחול שאנחנו מדברים עליו, אגב, מה הסיכויים באמת שזה יקרה? הסיכויים שזה יקרה, כלומר, אם אנחנו מאמינים, כן, אם אנחנו מאמינים לסקרים, בבית הנבחרים אין שאלה שישאר דמוקרטי, הנשיא כנראה יהיה דמוקרטי, ונראה שגם הסנאט בסבירות גבוהה הולך להפוך לדמוקרטי, לא בטוח שנדע את זה מיד. גם צריך לומר שאם הוא חצי-חצי, כלומר, אם הוא 50-50, ראש הסנאט, שהוא סגן הנשיא, יכול להכריע את הכף, כלומר, גם התרחיש הזה קיים. נכון. אז מה שרציתי לשאול אותך, אז בעצם יש אפשרות שכל הממשל יהיה דמוקרטי. האם בבית המשפט העליון מקשיבים לרחשי הציבור במקרה כזה, ויש איזושהי, יכולה להיות איזושהי תפנית יותר לכיוון הליברלי במקרה כזה, גם אם מדובר בשופטים מאוד שמרנים? תראי, ביחסים של בית המשפט עם השלטון תמיד יש איזשהו מתח שבו מצד אחד השופטים רוצים לעשות את מה שנכון ביניהם, מה שלטעמם הוא החוק, לבין הרצון שלהם לא למתוח את החבל יותר מדי, לא להגיע למצב שבו השלטון מגיע לכזה תסכול ולכזה זעם כלפי בית המשפט, עד שהוא מרגיש צורך לפגוע בבית המשפט. הזכרתי קודם את רוזוולט, זה מה שהוא תכנן לעשות, הוא תכנן להוסיף שופטים לבית המשפט כך שהרוב השמרני יהפוך לרוב ליברלי, זה מה שגם הדמוקרטים שוקלים לעשות עכשיו, ומעניין לראות שבניגוד לישראל שבו נדמה שמי שמתוסכל מבית המשפט ורוצה לשנות אותו זה הימין השמרני, מי שמתוסכל מבית המשפט באמריקה זה דווקא השמאל הליברלי שמוצא מולו רוב חזק יחסית של 6 שופטים שמרנים, זה רוב שבוודאי יכול לטרפד חלק מהיוזמות הדמוקרטיות שנמצאות בקנה. כן, וצריך לומר שביידן לאורך הקמפיין ככה קצת התחמק מהסוגיה הזאת של מה שנקרא packing the court, כלומר להכניס המון המון שופטים לבית המשפט, כי זה בעצם יכול ליצור מדרון חלקלק, נכון? כל ממשל שיגיע יוסיף פשוט עוד שופטים ויתה את הכף. נכון, זה משמעות של מהלך כזה, היא בעצם הרס בית המשפט העליון. ביידן יודע שהדמוקרטים כועסים ולכן הוא לא רצה לומר בפירוש שהוא מתנגד לזה. מצד שני הוא גם לא רצה לתמוך בזה משום שהוא לא תומך בזה. והפתרון הראוי לכל פוליטיקאי זה הפתרון שנשלב גם הפעם, נקים ועדה. הוא מכיר את זה, הוא מכיר את זה אולי הוא ראה גם אצלנו. כן, נקים ועדה והיא תבחן. בדיוק. שמואל רוזנר, תודה רבה על השיחה המעניינת הזאת. ערב טוב. נחזור לקורונה מכיוון קצת אחר, סיפור שמגיע מבריטניה. לכל אחד מאיתנו יש את הדוד הזה שמזהיר אותנו מפני הסכנות שבחיסון קורונה או ההשפעות השליליות של טכנולוגיית הדור החמישי למשל. אבל במקרה של סבסטיאן שמרני ואימו זה לא נעצר בשתיקה מביכה בארוחת הערב. מה עושה? מי שמגלה שאימא שלו היא זו שמובילה תנועה של תומכי תיאוריות קונספירציה. הכתבה שלי תמר מאירי. My brother rings me and he says, Sebastian, I think we've got a problem. You know, mum's got 40,000 YouTube followers. זה סבסטיאן, הוא בן 21 מלונדון. אזרח מן השורה, שקט, לא מחפש תשומת לב. אבל אמא שלו היא כבר סיפור אחר לגמרי. אמו, קייט שמרני, הפכה בשבועות האחרונים לדמות מוכרת בבריטניה, בשל פעילותה הנמרצת להפיץ שלל תיאוריות קונספירציה מטובלות בפייק ניוז. היא נועמת קבועה בהצהרות של מכחישי קורונה, הנושאים האהובים עליה, רשת 5G, חיסונים וכמובן הסגר, מסכות והווירוס עצמו. That's going to go into your DNA, it's going to change you forever, which means that you are no longer of the creator, they can put a patent on you, and you cannot be genocided.
What she's doing is dangerous. These ideas get bigger and more people fall down the same route that she's trying to take them down. בראיון לרשת BBC סיפר סבסטיאן על הבושה והתסכול שלו ממעלליה של אמו שמושכת אליה מתברר גם לא מעט אנשי ימין קיצוני. My dad's Iranian. All of her kids are mixed race. And she's out there getting all this clout and attention from people who don't think, you know, I should exist and definitely wouldn't like to listen to her if they did any digging whatsoever. בבריטניה, כמו במקומות אחרים בעולם, גוברת המחאה הציבורית נגד צעדי הממשלה לבלום את הנגיף. תושבים רבים משמיעים ביקורת עניינית מתוך מצוקה אמיתית וחשש לעתיד, אבל יש גם מי שלוקחים את העניין לכיוונים אחרים. This made me think about Nazi Germany, where the Jews were persecuted verbally in the street, then physically, and others looked on. We must stop this. We must use the law, and tyranny is afoot. She sent me a text a couple of weeks ago saying, you know, you need to listen to me. If you don't, you and your sister are going to die. The CIA has a plot. You know, half the UK's population is going to be killed within 5 years. קייט כמובן מסרבת לעטות מסכה ומטיפה לעוקביה שלא לציית להנחיות. בחודש שעבר נעצרה, סרטון המעצר הזה זכה עד כה לשני מיליון צפיות ביוטיוב. What was it like growing up in your household when you were younger? The short answer is it was hell. Start playing these YouTube videos for me. About like how the Rothschilds are plotting to like go live on a space station and how there's going to be this mass genocide and stuff like that. Sebastian עזב את הבית בגיל 17 והתרחק מאוד מאימו. באשר לעתיד, הוא לא חושב שיזכה לקבל אותה מחדש. I think she's too far gone to be helped. I'm never going to have a relationship with my mom again. And when this is over in 3 or 4 years time and everything she said is forgotten and the global genocide hasn't happened, people will forget about it. But you know the disaster that goes on within my family and the relationships that she's losing now, that stuff stays forever. האפיפיור פרנציסקוס שוב הפתיע את קהל מאמיניו כאשר הודיע אתמול על מינוים של 13 קרדינלים חדשים ובהם גם וילטון גרגורי, האדם השחור הראשון שיחזיק במשרה הזאת בארצות הברית. על המשמעות של ההכרזה הזאת ובחירותיו של האפיפיור אנחנו עכשיו איתך, חוקרת הנצרות עסקה רני, המצטרפת אלינו מאולפן תל אביב, שלום. ערב טוב. טוב, בואי נדבר על וילטון גרגורי, באמת הקרדינל השחור הראשון באמריקה. מי האיש הזה ולמה בעצם זה לא קרה עד עכשיו? תראי, עד עכשיו יש קרדינלים שחורים מהרבה ארצות באפריקה. בארצות הברית, בצפון אמריקה, יש קרדינלים. אבל האמת היא ששחורים באמריקה לרוב מקושרים בצפון אמריקה עם הפרוטסטנטים. כך שלהכניס אותו זה בעצם גם קצת לשדר, אולי אפילו לקהילה האפרו-אמריקאית, קודם כל כבוד, בימים אלה קשים וטרופים, שימו לב, אחד מכם הולך להגיע רחוק בתודעה העולמית, אבל גם זה איזשהו, אולי בצורה מסוימת, זו הזמנה לעולם האפרו-אמריקאי, לראות שהכנסייה הקתולית יש לה את הכבוד שלה. זה בסך הכל מאוד טיפוסי לפרנציסקוס האפיפיור המדהים הזה, שיכול להסתכל ולראות בשני פרמטרים. אחד, האם האיש הוא מודרניסט, והוא רוצה קרדינלים שהם מודרניסטים, הוא לא רוצה קרדינלים מיובשים ברוח ימי הביניים. ודבר שני, הוא מסתכל על אוכלוסיות שאחרים לא רואים, שזה מאפיין פה. אז לפני שנמשיך אולי באמת במורשת שפרנציסקוס רוצה להשאיר אחריו, בואי נראה דברים שאמר אותו קרדינל וילטון גרגורי בהתייחס למדיניות ההגירה ממש לפני שנה. בואי נראה. I believe that the rhetoric, the hostile, brutal rhetoric that is often labeled and given to immigrant people is completely contrary certainly to the gospel, but I also think contrary to the highest principles of this nation, a nation comprised almost exclusively from immigrant stock. טוב, עסקה, התחלת לדבר באמת על המורשת הזאת שהאפיפיור פרנציסקוס רוצה להשאיר אחריו. שמענו השבוע גם את ההתבטאות שלו לגבי נישואים חד-מיניים. אנחנו רואים את המינויים האלה. למה זה כל כך חשוב? המינויים הספציפיים, איך מינויי הקרדינלים יכולים בעצם להשפיע אחר כך?
קודם כל אנחנו נאמר שהוא בעצמו בן של מהגרים. כן. אבל זה לא משום שההורים שלו היגרו מאיטליה לארגנטינה, אלא משום שהבן אדם חי את האוכלוסייה. וזה מה שיפה בו, ואני חושבת שבגלל זה הוא רוצה גם את אותו גרגורי להכניס, כי נראה לו שהבן אדם מדבר אנושיות. יש משהו בלהיות מייחצן של ממסד ולהיות בן אדם, שכאשר הוא נקלע להיות חלק מהממסד, הוא אומר, אני בתוך הממסד זוכר מי הם בני אדם ואני פונה אליהם. והדבר המדהים בפרנסיסקוס, האיש בן 80, יש אנשים שכבר לא סופרים אנשים אחרי איזשהו אסירון, אבל האיש הזה חי ובועט וצעיר מתמיד. וכשהוא מסתכל ואומר, יכול להיות שמחר לא יהיה לי כוח, אולי אפילו אני אפרוש כמו הפיפיור הקודם שחי עכשיו בדימוס בוותיקן. כן. אבל אני רוצה לוודא שאחרי יהיו אנשים שרואים את האוכלוסייה. תשמעי, הסיפורים עליו הם אמיתיים לחלוטין. אין בו טיפה של זיוף. האיש הזה, באמת, כמו שהיה נוסע בסאבווי ובאוטובוסים, ומסרב שמישהו ייקח לו את תיק האור שלו, וישן לא בארמון של הוותיקן, אלא בבית הערכה. האיש הזה באמת מחזיר את האמון של העולם במשהו שהוא ממסדי ושמזוהה תמיד עם דברים לצערנו מאוד שערורייתיים. והממסד הזה נמצא דווקא באירופה, שדווקא הולכת והופכת אולי יותר חילונית, כבר לא מרכז הנצרות בעולם, אז זה גם איזשהו ניסיון להראות, אנחנו לא שלטון מנותק שנמצא בוותיקן, אנחנו מחוברים לעם. הדיאגנוזה שלך היא יפהפייה ומאוד נכונה. אירופה מתרוקנת מהנצרות. תשמעי, בעוד כמה שנים, מי שילך לראות את הכנסיות באירופה, ילך לראות אותן באותה מידה שהוא רואה מקדשים רומים של פעם. אין. הכנסיות באירופה מזכירות את החלל שלהם למסיבות, לאירועים, לבתי מלון, לקזינו אפילו. העולם הנוצרי לא נמצא באירופה. העולם הנוצרי נמצא בעולם השלישי. הוא נמצא בדרום אמריקה, הוא נמצא באסיה, נמצא באפריקה. האפיפיור הזה רואה את המציאות. כבר לפניו הבינו שצריך לפנות אל אנשים בלשונותיהם הם. צריך, הנה, כמו עכשיו, הוא יש אותו דינר שהוא בחר מרואנדה. כן. כן, אבל הוא עוד נניח מייצג, בדיוק. קודם כל, כשהוא עמדו הבחירות, אני אמרתי, ברור שזה יהיה אחד מדרום אמריקה, והנה בינגו היה דרום אמריקה. השחור מאפריקה אולי ייקח עוד זמן. כן. אבל אין ספק. אבל אנחנו בכיוון, נכון. אנחנו בכיוון בדרך לשם, עסקר, אני מומחית, חוקרת נצרות. תודה רבה לך על השיחה הזאת, תודה. תודה, ובהצלחה לפרנסיסקוס ולקרדינלים. בהחלט. עכשיו לסיבוב היומי שלנו, מסביב לעולם, רק ב-80 שניות. עכשיו אנחנו לצרפת, שם רצח המורה סמואל פטי ותגובתו החריפה של מקרון נגד האסלאם הקיצוני ממשיכים ליצור אדוות, והפעם זהו דיווח על כך שפול פוגבה, אחד מכוכבי אלופת העולם בכדורגל ומוסלמי בעצמו, מתכוון לפרוש ממנה במחאה על דברי הנשיא, מהלך שחושף שוב את המתחים בתוך נבחרת צרפת ובחברה הצרפתית כולה. בדיוק על זה אנחנו עכשיו איתך, עורך הספורט יואב בורוביץ', שלום. שלום, ערב טוב. מה הסיפור?
קודם כל הסיפור כבר למעשה מוכחש על ידי פול פוגבה, אבל מה שקרה זה שהצהובון הסן פרסם שעל פי מקורותיו, מקורות מקורבים לשחקן ומקורות אפילו במזרח התיכון, פול פוגבה הגדול הולך לפרוש מנבחרת צרפת, היכן שהוא זכה באליפות העולם לפני כשנתיים, בגלל האמירה של מקרון שעכשיו הוא יפעל כנגד הבדלנות האסלאמיסטית, וכל זה כמובן בעקבות רצח המורה על ידי אותו אסלאמיסט בן 18. אז פול פוגבה קודם כל מכחיש, הוא אומר הדבר הזה הוא פייק ניוז. אבל יש לנו בסיס יש להאמין קרקע, שיש אמת בדיווחים האלה שהוא הולך לעזוב. יש קרקע מאוד קשרה לכל העניין הזה של המתיחות הבין דתית והבין גזעית שמעורבת בנבחרת צרפת, כפי שבחברה הצרפתית עצמה, כולה. אבל הסיפור בנבחרת צרפת הוא שתמיד יש שם בעשורים האחרונים כמה שחקנים מוסלמים, וכמה שחקנים שחלקם מאפריקה, הוריהם, ולרוב הם אפילו לא שרים את ההמנון, למרות שאין מילה דתית בהמנון הצרפתי במרסייז, אבל הם לא שרים את ההמנון, כלומר, הם אומרים, ההזדהות שלנו היא לא הזדהות מוחלטת. לצד זה, יש גם הרבה מאוד שחקנים שנולדים בצרפת, גדלים בצרפת, ובוחרים לייצג את ארצות המקור של הוריהם, את מרוקו, טוניסיה, אלג'יריה, לא רוצים לייצג את נבחרת צרפת חלקם. הם טוענים לאיזושהי אפליה בנבחרת, מה הטענה שלהם בעצם? הטענה שלהם שהם מייצגים ציבור, והציבור ברובו של המאגרים הללו חיים בפרברים העניים, סובלים מאפליה, מאבטלה, מחינוך פחות טוב, והשחקנים האלה הם סופרסטארים. בואי נזכיר, מיכל, צרפת היא אלופת העולם. אבל בואי נקשיב רגע לאמירה של נשיא צרפת, עמנואל מקרון, לפני ימים ספורים, על העניין הזה, על הצורך גם להיאבק בבדלנות האסלאמיסטית, מה שלמעשה גורם לכעס. אוקיי. Mais nos concitoyens aujourd'hui doivent être protégés. Nos concitoyens dont la religion est l'islam doivent être protégés dans notre pays contre ce mal qu'est l'islam radical. Et je le dis ici parce que la volonté de ces islamistes, la volonté de ces idéologues est précisément de retourner une partie de nos citoyens en raison de leur religion contre la République. Et ça non plus nous ne le laisserons pas faire. Okay. אלה מילים שזה לא פוליטיקלי קורקט מה שנשיא צרפת אומר, רשעות האסלאם הקיצוני. פול פוגבה, כוכב העל, הוא מוסלמי בבחירה. הוריו הגיעו מאפריקה, הוא לא היה מוסלמי, והוא החליט להתאסלם. בואי נקשיב, מיכל, באמת להחלטה שלו, מדוע הוא החליט להתאסלם. I just want to tell you that it's an amazing place to come here. Purification of the body, purification of the brain, and I have a feeling that that I cannot explain, so I wish you all the people that are going to watch this this video that one day inshallah you're going to come here and you're going to do the umrah or the hajj. הם בעצם לא התקבלו עד הסוף, לא בחברה הצרפתית, לא בנבחרת צרפת שזכתה להצלחות וחשבו שאולי תוכל לשנות את המצב, זה לא ממש עבד. זהו, שקרו שני דברים מדהימים, קודם כל ב-1998 כאשר צרפת מערכת את המונדיאל, ו-20 שנה לאחר מכן ב-2018 צרפת זכתה באליפות העולם, וזה דבר ענק. כן. אלה פשוט הנקודות הכי גדולות בהיסטוריה של צרפת בעשורים האחרונים, וחשבו שהנבחרת הזו המשולבת באמת תעזור לחבר את החברה. אבל הדבר הזה זו אשליה שהתנפצה בסופו של דבר, ולכן יש היום הרבה מאוד צרפתים מהימין וצרפתים לבנים שמרנים שאפילו לא מזדהים עם הנבחרת הזו, הם מעדיפים אפילו להיות אוהדי רוגבי, כאשר נבחרת צרפת נוסעת לחול לא מלווים אותו אוהדים, וזו נבחרת הכי טובה בעולם עם כישרונות הכדורגל הכי גדולים כמה, בעולם. כי כדורגל נתפס תרבות נמוכה? כספורט של צרפת השנייה, של המיעוטים, של העניים, של השחורים, של החומים, של המוסלמים, פחות של הלבנים. אז מצד אחד יש סיפור אדיר של הצלחה, ומצד שני אנחנו רואים איך ההצלחה הספורטיבית הכבירה הזו לא מצליחה לאחות את החברה, ואפילו לא מצליחה לאחות את הנבחרת. ושחקן בסדר גודל כזה, פרישה שלו יכולה להיות מאוד מאוד משמעותית, אולי אפילו לייצר אדוות משלה. יואב בורוביץ', תודה רבה. תודה. תודה. זהו, אנחנו סיימנו. אתם יכולים ויכולות לצפות בכל התוכניות ביישומון כאן, באתר וביוטיוב. מחר באותה שעה ישוב לכאן מואב ורדי. אחרינו מהצד השני עם גיא זוהר, ובשבע ורבע משחקי הכיס, שיהיה לכם ולכן המשך ערב נעים. להתראות.